הבוקר יפתחו את לימודיהם עשרות אלפי הסטודנטים במדינת ישראל, באוניברסיטאות ובמכללות. אז קודם כל נאחל להם שנה טובה, ברוכה והרבה הצלחה. אבל נאמר גם, האוניברסיטאות והלימודים הגבוהים בישראל זה בעצם דור העתיד שלנו, האנשים שבשנים הקרובות ממש, בשני העשורים הקרובים, יהיו המנהיגים והמובילים במדינה הזאת. חשיבות רבה נודעת לקיום של הלימודים הללו כאן במדינת ישראל. אחד האנשים המפתיעים שדיבר בשבח הלימודים הגבוהים והאוניברסיטאות הוא דווקא הרב אברהם יצחק הכהן קוק, שדיבר בפתיחתה של האוניברסיטה העברית בירושלים, אשר היא נפתחה. הרב קוק שמח מאוד ואמר כי זהו חלק מהתחייה של עם ישראל על אדמתו, זה חלק מקיומו של עם במקומו הטבעי. אז הבוקר תלמידי האוניברסיטאות פותחים ונכנסים בשערי האוניברסיטאות והמכללות. נאחל להם הצלחה רבה ונאחל לעם ישראל כולו הצלחה רבה בשנת הלימודים האקדמית הזו.